שנשאלה לגבי רגשות, האם תמיד יש רגשות או לא. אז מצד אחד, תמיד יש רגש, כי אתה תמיד מרגיש שאתה קיים, משהו אתה מרגיש. אבל נכון שאם אתה מרגיש, זה גם אומר שיש את האין רגש, אבל בפועל אתה תמיד הדומיננטי שבך, נכון. זה אני מרגיש שאני יש. נכון. אני מרגיש שאני קיים. עכשיו, למה מצד שני, אף פעם אין רגש? למה אף פעם אין שום רגש? לא היה, לא הווה ולא יהיה שום רגש. נו, אז איך מוצאים למה אין? איך מוצאים? מה התהליך המבנה? איך אני יכול למצוא למה אין רגש? מאוד פשוט. מה הסיבה הראשונה? מאוד פשוט. תקשיבו משהו פשוט. מה אנחנו מנסים עכשיו לעשות? להסביר מה המבנה המחשבתי שאמור להוביל אותך להבנה שתמיד אין רגש. מה אנחנו צריכים לעשות כדי להסביר שתמיד אין רגש? מה הטוב ביותר שאפשר לעשות? פשוט לפרק את המושג רגש. אם נצליח להעלים את המושג רגש, אז תמיד אין רגש. נכון? נכון. עכשיו, יש לנו בעולם שתי מציאויות. יש לנו את המהות ואת הצורות, שהן קונטרסט. נכון. בשכל של האחדות, הצורות והמהות הם אחד. אבל בשכל של הנפרדות, המהות והצורות הם ניגוד. עכשיו, אם אנחנו רוצים להעלים צורה, איך אנחנו נעלים אותה? באמצעות המהות שלה. זה פשוט, אם מה ההפך של הצורה, המהות שלה, מה נוגד את הצורה, המהות שלה. אז אם אנחנו מנסים להוכיח שאין רגש, כן, מהות זה אין צורה. וצורה זה לא אחד. המהות פירושו הדבר שאין בו הבדל. אבל אם אין הבדל, אז אין רגש. זאת אומרת, ההפך של הרגש זה המהות של הרגש. אם אנחנו רוצים להוכיח ש... למה תמיד יש רגש? כי תמיד יש צמצום. תמיד יש חוויית צמצום. חוויית הצמצום הבסיסית ביותר שאתה קיים, לכן תמיד יש רגש שאתה קיים. אבל בו זמנית, יש גם כן את... עכשיו, אם אנחנו רוצים להוכיח שתמיד אין רגש... שמים את אומרים לי, גם אין רגש, וגם... יש רגש וגם אין רגש, הייתי אומר לך סבבה. אתה לא קראת בספר על אדם רק... גם רק פירושו שאתה צריך להבין שזה רק צורה ורק מהות ורק גם וגם ורק ורק רק. זה 100% ככה ו100% ככה, לא 50% 50%, 100% אמת, 100% שקר. מה זה אחד? כי אם זה 50% נכון, 50% לא נכון, אז לא הגעת לאחד, הגעת ל50-50. אם זה 50% ישנו, 50% איננו, זה לא אחד. אבל אם זה 100% ישנו ובו זמנית 100% איננו, אז זה אחד. הבנת? לכן זה חייב להיות 100% ישנו ו100% אלינו. זה מה שאני מדבר. לא, אבל למה? אבל איך אנחנו יכולים להראות שאין שום רגש? מסיבה פשוטה, אנחנו קראנו את זה בפרק על הנושא של הידיעות, שכל דבר שאתה יודע אותו הוא בעצם לבוש של משהו אחר, לבוש של משהו אחר, לבוש של משהו אחר, בסוף הכל זה לבוש של כלום. אז אל תקפצו, אמרנו, תבין משהו אחר. שהיא מרגישה משהו, מה היא בעצם מרגישה? אם אנחנו בסוף נבדוק, הרגש הוא ביטוי של משהו, שהוא ביטוי של משהו, ביטוי משהו שהוא ביטוי של כלום. אבל מה זה אומר? זה אומר שאתה לא באמת מרגיש אף פעם שום דבר, אתה לא באמת מרגיש משהו, אתה תמיד כאילו מרגיש. אם בן אדם מסתכל לתוך הרגש שלו, ייקח כל רגש, יבדוק, אבל מה אני באמת מרגיש? מה אני באמת מרגיש? דהיינו ינסה להגדיר את מה שהוא מרגיש, הוא יראה שהוא לא מצליח. כל רגש שתיקחו, רגש של כאב. נגיד בן אדם כואב לו, נגיד בן אדם כואב לו רגל. עכשיו הוא ינסה לבדוק, רגע, מה זה רגש של כאב? מה זה כאב? תתבונן, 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 בסוף תגיע לדד אנד, אבל לא למקום שאתה לא יכול להסביר, אלא למקום שבאמת אין לזה הסבר. אתה בסוף תגיע לכלום. כי אתה בסוף תגיע לאחד. זאת אומרת, הרגש בחיצוניות שלו הוא מצומצם, אבל בפנימיות שלו הוא אחד. מה המהות של הרגש? מה המהות של הרגש? כלום, אחד. אז גם בנפרדות. המהות של הרגש, גם המהות של מחשבה. אחד, כלום, כלום. אז כל דבר שנשאל מה המהות שלו, נגיד שזה אחד? בסוף הגענו לאחד. לא, לא בסוף, אני רוצה אחד אחרי. מה? רגש, מה המהות של רגש? אבל אחד אחרי. המהות של רגש. אין אחד אחרי. התשובה שלך היא בעצם לחור במהות? כל מה שאני בא להגיד, למה תמיד אין רגש? כי אף פעם הרגש הוא לא מוגדר. כל מה שאתה מרגיש, אתה לא באמת מרגיש שום דבר מוגדר. למה הוא לא מוגדר? רגש, אפשר, דבר שאתה צריך למדוד אותו. תקשיב. חברים. תקשיב, מה? אתה אמרת שנבדוק את זה.
אני רוצה להסביר לך משהו. יש פה שולחן, בוא נדבר על מושג שולחן. יש, אנחנו יודעים שזה שולחן, נכון? ידיעה, צמצום. אבל אם אנחנו נשאל, ומה זה שולחן? פירושים. ומה זה זה? פירושים, פירושים, פירושים. ומה זה זה בסוף? כלום. נכון? עשינו כבר את התהליך הזה, כמה פעמים. זאת אומרת שאתה יודע, אז מצד אחד אני יודע שיש פה שולחן. תראו, לא, תראו, יש מצב שבן אדם עיוור. עכשיו עיוור, נכנס לחדר, יש פה שולחן? לא יודע שיש פה שולחן, נכון? הוא לא יודע. יש בן אדם שאומר, אני יודע שיש שולחן. עכשיו, השאלה נשאלת היא, האם יש הבדל בין ההוא שאומר, אני יודע שיש שולחן, לבין ההוא שאומר, אני לא יודע שיש שולחן? אם יש שואל, ברור שיש הבדל. מה זאת אומרת? העיוור אומר, אני לא יודע אם יש שולחן, אבל אני יודע. הוא לא יודע פיזיקה, ואני יודע פיזיקה. ברור, יש לי צמצום. אבל אם אנחנו נשאל אותך, אבל מה זה שולחן? אתה יודע שיש שולחן, כן, אבל מה זה שולחן? מה זה? עץ, ומה זה זה? לא יודע. זאת אומרת שכל מה שאתה יודע, אתה בעצם לא באמת יודע מה זה. אז גם אתה לא יודע, אז אתה שווה ערך. כשאתה יודע שום דבר, אז לדעת שום דבר, ולא לדעת שום דבר, זה אותו דבר. אבל לא, אותו דבר על הרגש. רגש, אתה אומר, מה זאת אומרת? אני עכשיו מרגיש שמחה. אני לא מרגיש עצב. אבל אם אני אגיד לך, תגיד לי איפה בדיוק הגבול בין השמחה לעצב. מה זה עצב? מה זה שמחה? תגדיר לי בדיוק. אתה לא מסוגל. לא שאתה לא מסוגל שלא חכם. בסוף, בסוף, בסוף. לא שאתה כאילו אומר, לא, אני לא, אני לא, יש הבדל, אבל לא מסוגל להסביר לך אותו. אם אתה תתבונן לתוכך פנימה, אתה תראה שמצאת האמת רגע. מה ההבדל ביניהם? ברגש. מה ההבדל? ברגש. לא, אבל אתה, נכון, נכון, נכון. אבל כשאתה תתבונן פנימה, אתה גם תרגיש שאין הבדל ביניהם. וכשאתה תרגיש שאין הבדל ביניהם, אז אתה תבין שכשאתה מרגיש שיש הבדל, זה רק כי אתה, אתה בעצם תרגיש שזה שאתה מרגיש שיש הבדל, זה רק הרגשה מדומיינת. כי בפנימיות שלו אין הבדל. כשאתה תהיה בטוח שזה אחד, אז שתהיה בנפרדות, אתה תחווה שזה רק כאילו נפרדות, כי זה אחד. מה להפך? אולי החוויה שזה כאילו אין הבדל, זה המדומיין והרגש יכול להיות, מה שאתה רוצה. תעצור, תעצור. שאלת, תעצור, מאוד פשוט. מאוד פשוט. כשאתה מתבונן עד הסוף, אתה מגיע לאחד. אנחנו מסכימים על זה? בעיקרון. כן, בעיקרון. עכשיו, זה אומר שזה בהכרח אמור לשנות לך את חוויית הנפרדות שלך. בהכרח. אוקיי. בהכרח זה משנה, תראה. אתה כרגע, לדוגמה, יודע משהו מסוים. אבל אם אתה תתבונן על הדבר, אז יש לך מזה דעה עליו, בעד ונגד, טוב ורע. אבל אם אתה תתבונן על מהות הדבר, אתה תראה שאתה לא יודע שום דבר. עכשיו, הלא יודע שום דבר הזה, הוא מפרק לך את החוויה של היודע. זאת אומרת שמצד האמת, כשאתה יודע, אתה בעצם יודע שום דבר בצורת משהו. עכשיו, אם בשורש של המציאות הייתה נפרדות, אז אם יש לנו רגש בחיצוניות, יש לנו גם רגש, אם יש לנו רגש בחיצוניות, וגם בשורש זה נפרדות, אז יש לנו באמת תמיד רגש. אבל מה לעשות שהשורש של כל המציאות הוא כלום, וזאת אומרת שאתה מרגיש כלום בצורת משהו. עכשיו, כשאתה מרגיש כלום בצורת משהו, ממילא זה אומר, מצד אחד תמיד יש לי את הרגש, תמיד יש לי זמן, אבל מצד שני הזמן עצמו, תמיד כלום. מה הרווחנו? בסוף הרווחנו מזה שאתה מבין שמצד אחד תמיד היא מרגישה שהיא קיימת, אבל מצד שני, אם אתה תבדוק מה זה אומר שאני מרגישה שאני קיימת, מה זה הקיום הזה, אתה בסוף, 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 תבין שזה כלום. זאת אומרת שמצד האמת, היא בתוך תוכה כרגע לא מרגישה שהיא קיימת. מה היא מרגישה? היא לא מרגישה שום דבר מוגדר. תסתכל. אתה אומר, אם אני שואל מה היא מרגישה, אז אני שואל משהו מוגדר. אי אפשר להגיד, אי אפשר להגיד שהיא תמיד מרגישה שהיא קיימת וזהו. כי זה לא נכון, כי היא מרגישה שהיא קיימת, פירושו כלום בצורת מרגישה שהיא קיימת. עכשיו, מהצד שזה מרגישה שהיא קיימת, אז אתה תמיד מרגישה שאת קיימת. אבל מצד האמת, להרגיש שאת קיימת זה בעצם כלום. כי זה אחד בסוף. זה בכלל אחד. זאת אומרת שבתוכך כרגע, אם נתבונן לתוך החוויה שלך, אנחנו נראה את זה שאת מרגישה שזה אחד. מה היה כתוב בפרק על ההדחקה? אל תדחיק. תתבונן פנימה, ואז אתה תרגיש שזה אחד. מה אחד? כל דבר. לדוגמה, בן אדם נגיד מפחד ממשהו. מפחד. ואז, מה אני אומר לו? אני אומר לו, תתבונן לתוך הפחד. למה אתה מפחד? עכשיו, מה קורה אם אתה מסתכל לתוך הפחד? אתה מפחד עוד יותר.
אז אתה אומר, לא, אני לא רוצה לחשוב על מה מפחיד אותי, כי אני מפחד יותר. אני אומר, לא, תתבונן לתוך הפחד, אל תדחיק. תן לכל הרגשות לצאת החוצה. אבל זה מפחיד, מה, אתה יודע איזה רגשות יש לי? תסכול, הרות כתב בספר, שכל אחד מרגיש שהוא הכי נחות, הכי זה. בכלל. ספר לא לשוחר. אבל מישהו גם לא שוחר. אני אבל אומר, שאם אתה תסתכל לתוך הרגשות שלך, אתה תרגיש מלא דברים מפחידים. אתה תרגיש שמי אמר שיש לי בחירה, אולי לי בחירה, אולי לא קיים, מה שאתה רוצה. תרגיש את כל הבלבולים בעולם, שהם קיימים שם גם עכשיו, שאתה מדחיק אותם. אבל אם אתה תיכנס עוד יותר פנימה, אתה בסוף תרגיש שאין שום שאלה גם כן. אתה תרגיש את האחד. ומה עומד בינך לבין החוויה של האחד? הפחד שלך מדברים מסוימים שאתה לא אמור לפחד מהם. כאילו, אם בן אדם היה מבין שהכל אחד, הוא לא מפחד. מה אתה מפחד? מה יש לך מפחד? אז למה הוא מפחד? זה התחקה, למה הוא מפחיד? הוא גם מפחיד. סתם, למה? הוא ענה לך. אבל יש לך יצורת. שמעתי. מה ניתן לי? הוא ענה לך למה יש נפרדות. אני בא להגיד, בן אדם, אם פעם אחת הוא יבין שהכל אחד, הפסיק לפחד. מה אתה מפחד? תכלס, מה בן אדם מפחד? שמה יקרה לו? מה אתה יכול לפחד? אליאת, זה לא נכון, כי מה שאתה אומר זה בעצם הכל תלוי בהבנה, אבל יש לנו אינסטינקטים. רגע, חכי, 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 שנייה, חכי, רגע, חכי, חכי, שנייה, שנייה, רגע. אנחנו אינסטינקטים. כי מישהו בא ועושה לך ככה, אין, אתה לא יכול לא להירתע. אגב, אתה לא ענית על הרק. תעצור. לא לגבי. איפה, אז אנחנו ממשיכים. למה אתה עושה לי ככה בהפסקה? אתה לא ענית, עניתי לך. אתה תתרכז טוב, תתרכז טוב. מהצד של המהות של הרגש שלה, היא אף פעם מעולם לא הרגישה שום דבר. אם היית מבין, מה? תתרכז, אם היית מבין. הרגישה שום דבר. נכון? לא, היא אף פעם לא הרגישה שום דבר. מה זה להרגיש שום דבר? לא, תגיד לא, כן. תעצור, אתה תעצור שנייה, תעצור. כל אחד בזמנו, תעצור. מה זה להרגיש שום דבר? להרגיש שום דבר, זה נקרא לא להרגיש. זה מה שאמרתי, שהיא אף פעם לא מרגישה. אתה? כן, אבל מה זה אף פעם? אבל זה... תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה אומר עובדה. היא תמיד מרגישה שהיא קיימת. עובדה, כן. נכון? אני אומר לך, אם תנתח את המרגישה שהיא קיימת, תבין מה זה מרגישה שהיא קיימת, תראה שזה כלום. אז אם זה כלום, אז אין דבר כזה מרגישה שהיא קיימת. אבל כלום זה לא... זאת אומרת, מה שאני אומר שהיא כרגע מרגישה שהיא קיימת, בעצם זה מה שהיא גם מרגישה, כמו שאני אומר, אבל אני לא מבין את הרק. אם אתה מסתכל על החיצוני, היא תמיד יש לה רגש, היא תמיד מרגישה שהיא קיימת. אבל אם אתה מסתכל לתוך המהות של המרגישה הקיימת, אז אתה אומר, אם מעולם לא הרגישה שום דבר, על מה אתה מדבר בכלל? אבל אם אתה תסתכל על המהות... אבל איך זה עוזר לא להרגישה? מה? לא הבנתי. זה לא עוזר, אני תכף לדבר על זה. תכף, חכה. אבל בסדר, אוקיי, אני מרגישה שמחה. אני מרגישה שמחה או עצובה. זה לא כלום, אין איזה מהות בכלל. יש איזה, כאילו המהות של זה זה אחד, אז זה לא משנה. אבל זה כן משנה, אני רוצה להרגיש אם כבר, כאילו, השום דבר הזה, שזה יהיה בלבוש של שמחה. אני מעדיפה את זה. תסתכלי, תסתכלי. אני...